רגע לפני שאתם שולחים את הילדים שלכם לבתי הספר. בעוד שבועיים בדיוק התכנסו והתקבצו ילדי ישראל לחזור לבתי הספר. אני רק מבקש ממכם, תזכרו מה זה בית ספר. זה בית, זה בית הספרים, זה מקום שבו פותחים ספרים ומשם לומדים, ועל ידי מה שלומדים בספרים, על ידי זה נבחנים. אני מבקש מכם רגע לפני שאתם יוצאים מכאן איתי ביחד, תפתחו את המוח, יותר מזה, תפתחו את הלב היהודי שלכם, ותשקלו בשנית, לאיזה ספר שולחים את הילד? לאיזה בית ספר מכניסים את הילד? לאיזה ספר מביאים את הילד שיקרא? תשקלו ותחשבו, תפתחו את הלב, ואלף פעם תחשבו, על איזה ספר מדובר? מאיזה ספר ילמד הילד? ומה התוכן של הספר, של הבית ספר? כי יש שתי סוגי ספרים. יש ספרים שמקרבים ומלמדים, ויש ספרים שמלמדים ומרחקים. יש בית ספר ויש בית ספר. יש בית ספר ששם מלמדים שהרשעים היו צדיקים, שהטמאים הם הקדושים. ויש ספרים שמלמדים על הקדושים כמה שווה להיות קדוש בחיים. יש בית ספר ששם יש רק בנות או בנים. אין תחרויות, אין מי מלכת הכיתה או מי מלכת הבנים, בטח לא מלכת השושנים. שם בבית ספר הבנות מתעסקות בענייני בנות, בענייני צניעות קדושה, תארה, כיבוד הורים, וברוך השם, בהרבה הרבה צניעות. שם בבית ספר אין תחרות מי תשווה את הלב של הגבר או המקובל של הכיתה. שם בבית ספר בנות לא מאשנות, בטח לא מחליפות שחטות עם הבנים בהפסקות. שם בבית ספר פותחים ספר, ספר ששייך לעם הספר, ספר הספרים. משם לומדים את ההנהגות, את ההלכות, את המנהגים ואת הדרך שנתן לנו אלוקים בספר החיים, ספר האלוקים, ספר היחיד בעולם שהגיע רק מבורא עולם, זה ספר התורה. את זה לא מלמדים בבית ספר אחר, בבית ספר השונה. שם מלמדים, כן, בראשית ברא אלוקים, אבל אל תשכחו שאלוקים בא אחרי מיליוני שנים, ואנחנו היינו קופים, רק הורידו זנב שהגענו לגן. שם מלמדים חינוך מיני בגיל מוקדם, שם מלמדים איך להשתמש באמצעי מניעה, שם מלמדים שחייבים להיות חלק מהדור בוואטסאפ הקבוצתי, שם מלמדים שזה נורמלי שיהיה לחבר בגיל צעיר, שם מלמדים את כל מה שבספר שלנו אוסרים, ושבספר שלנו מתירים, יש לזה גיל בחיים. אז תחליטו, רגע לפני שולחים ילדים לבית ספר, איזה ספר הם יפתחו? איפה הם ילמדו? מה הם ילמדו? ולאן הם ימשיכו בחיים? כי המבוגרים כאן בגיל 60 מרגישים 60. הילדים והילדות והנוער של היום בגיל 16 כבר מרגישים זקנים יותר מהזקנים, כי הם קראו את הספרים הלא נכונים בחיים. הסבות שלנו נפטרו עם שם טוב, בזמן שהיום כבר בגיל 14 אין לו שם ואין לו טוב, ובטח לא ייפטר בשם טוב. אתה יודע למה? כי הוא פתח בבית ספר את הספר הלא נכון. הוא למד שמי שחי עם גויה היה חזון המדינה, ולהביא ילדים גויים זה חלק מהחזון של כולנו כאן במדינה, ולראות בהפסקות היהודים באים שהצדיקים שלנו היו רשעים, זה פשוט לקחת את האדם, עץ השדה, ולהפוך אותו לפרא אדם עם עץ עקום בעולם. אחרי השיעור הזה, תחליטו. ישר או עקום, שחור או לבן,
תמה אותו. החלטה בידיים של כל אחד ואחד מאיתנו. בין הורים לילדים. בין ילדים להורים. תראו איך נראים הדור שלכם. תראו איך נראים האבא והסבא שלכם. תסתכלו במראה. תחשבו מה יהיה עם הילדים שלכם. ותבינו לכאן מה הם הולכים.